להכין את הנירות לכובד שבת להבריא קרצפות לכובד שבת בינתיים זוז, נו זוז מהמטבח הכל לכבוד שבת עודד, תיכנס הביתה. למה? ומה זה הבגדים האלה? תיכנס הביתה, אמרו בתחזית שצריך להיות מבול. אבל בפרשה היה כתוב שלא היה מבול. אוי, זה נפלה לי טיפה. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. בפרשה המבול מטלטל את העולם, ורק נוח הצדיק והתמים עושה מה שאומרים לו בלי להתחכם, ונשאר בחיים. אחרי המבול הוא מקבל את תחזית מזג האוויר להמשך. הולך להיות גשם. קור וחום וקיץ לחורף ויום ולילה לא ישבוטו. כלומר, עדיין יכולות להתרחש מהפכות עולמיות, כמו במגדל בבל שבסוף הפרשה, אבל העולם לא יתהפך. אם האנושות תצטרך לעבור שינוי, זה יהיה בתוך המסגרת הקבועה והיציבה של העולם. אולי אפילו התחזית הזאת בעצמה אומרת זאת. יהיה חורף ויהיה קיץ, יהיה חושך ואחריו אור. המציאות תהיה בנויה מסערות ושקט. אבל עם הכל יהיה אפשר להתמודד בעזרת הכלים שטבועים בעולם, בטבע, עם הכוחות שניתנו לאדם. במוצאי שבת, זין ומחשבן, נתחיל להתפלל על הגשם ולבקש מהקדוש ברוך הוא שישלח את ברכתו דרך המסגרת הקבועה של הטבע. ונבקש גם שכל מה שיבוא אלינו משמיים יהיה לברכה. חורף מבורך ושבת שלום. אתה רואה? זה לא מבול, זה רק טיפות.